שמי עקיבא. אני מאמין שהניסיון שצברתי במהלך ה-30 השנים האחרונות בניהול עסקים בחברות ברחבי העולם יכולים להיות לך לתועלת רב. במהלך התקופה הזו גם ניהלתי, הקמתי ויעצתי לתאגידים בינלאומיים, חברות פרטיות, חברות משפחתיות, בתחומים שונים כגון הייטק, ביטחון, פלטפורמות למסחר בינלאומי וכדומה. בתקופה הזו צברתי ניסיון רב, אם זה בהקמת מחלקות, בפיקוח על מחלקות שכל חברה מודרנית זקוקה להן, כגון כספים, הנהלת חשבונות, מחירות, מחקר ופיתוח וכדומה. אני מאמין שהניסיון שלי יכול לעזור לך אם ברצונכם לשפר את התוצאות של העסק שלכם, אם עליכם לטפל באיזשהו משבר נקודתי, או אם אתם צריכים לנהל משא ומתן במגזר השוק מסוים, איפה שההיכרות שלי עם מנטליות שונות יכול להיות לכם לערך מוסף. נשמח להיות בקשר, תודה רבה על ההקשבה.